מחר, אינשאללה, סוף סוף אנחנו הולכים להשביע ממשלה חדשה, ממשלת שינוי. מחר, אם לא תהיה הפתעה של הרגע האחרון, תושבע בשעה 4 במשכן הכנסת ממשלת בנט לפיד. הקואליציה שתכלול לראשונה בתולדות מדינת ישראל מפלגה ערבית, מפלגת רע"מ. זאת פעם ראשונה שמפלגה ערבית שותפה להקמת ממשלה. סוף סוף ערבים יהיו שותפים בקואליציה. אחרי שנים ארוכות באופוזיציה, גם מרץ תצטרף לממשלה. חברה עיסאווי פריג' יכהן כשר לשיתוף פעולה אזורי. אני רוצה להשפיע, רוצה להיות שותף בקבלת ההחלטות. אני לעולם לא אקח את כל הכוס המלאה. אני אסתבק בחצי, ברבע, העיקר להתחיל להזיז דברים. חברת המפלגה, הרכש החדש, ריידה רינאוי זובי, תהיה חלק מאותה קואליציה. אנחנו הולכים להתמקד בעיקר. העיקר זה לייצב את המערכת, זה לחזק את הדמוקרטיה, זה לעסוק במהות שהיא כלכלה וחברה. ויש גם מי שלא חוסכים ביקורת על המהלך. הרשימה המשותפת נשארת רחוקה מהצלחת וסרבה לתמוך בממשלה שבנט עומד בראשה. שם רואים בהחלטה של רע"מ מהלך לא לגיטימי. מה שקיבלנו זה ממשלה שממשיכה את דרכו של בנימין נתניהו. ממשלה שמשמרת לפי מה שאומרים קברניטיה את הסטטוס קוו. סטטוס קוו זה אומר כיבוש, זה אומר התנחלויות, וזאת אומרת גם כן העמקת הטיהור האתני בירושלים. הצעד של רע"מ משאיר את הציבור הערבי עם תחושות מעורבות, ויש גם מי שרואה במהלך הזה צעד שיש לבחון אותו לפי התוצאה. אסור לשכוח שהם נכנסים לממשלה שיש בה כוח אדיר לימין הגזעני והדורסני. ואסור לשכוח שפה אנחנו לא מדברים על שותפות פוליטית אמיתית בין שווים, אלא מדברים על דיל שנרקם בוויתור על ערכים מאוד מאוד משמעותיים וערכים מאוד מאוד יסודיים, שאחד מהם זה ערך השוויון. אנחנו מדברים על עשרות מיליארדים של תקציבים שמופיעים בספר תקציב של הממשלה החדשה. אני בטוח שהם יעשו כל מאמץ כדי להוכיח את הצעד שהם נקטו בו בהשתתפות בקואליציה. מי שעדיין לא נקטו בעמדה ברורה הם חברי הכנסת אחמד טיבי ואוסאמה סעדי ממפלגת תעל. לפיד בונה על ההימנעות שלהם בהצבעה אם יתגלו עריקים בדקה 90. רוצים להפיל את נתניהו וחשוב להפיל את נתניהו. אם הקולות שלנו תלוי בזה, אם ייפול שלטון נתניהו, זה אחד מהשיקולים. כך או כך, מדובר בצעד היסטורי שצפוי אולי לסלול את הדרך לקראת שילוב ערבים בממשלות הבאות. אך הכל תלוי בהישגים שתקבל רע"מ בממשלה ההטרוגנית הזו, ועד כמה המפלגה של מנסור עבאס מוכנה להתגמש.